להדלקת המשואה העשירית יעלה ויבוא הרב שמעון רוזנברג. הרב שמעון נולד בעיר לוד למשפחה של חסידי חב"ד, למד במוסדות חב"ד בישראל ואצל הרבי בניו יורק, והוסמך לרבנות. בשנת 1972 נשלח לעפולה לפי הוראת הרבי והקים את בית חב"ד. לצד עיסוקו בהוראה משמש גם כרב קהילה ומרבה בשיעורי תורה וחוגי בית בעיר. לפני שנתיים וחצי נרצחו במומבאי הודו ביתו רבקה ובעלה גבריאל הולצברג, שליחי חב"ד שם, ובנם הפעוט מוישי גדל מאז בבית סבו וסבתו. הרב שמעון, בכבוד. אני שמעון רוזנברג, בן הרב דוב בריש, זכר צדיק לברכה, והרבנית איתקלה, תיבדל לחיים ארוכים, מתכבד עם נכדי מוישי להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-63 למדינת ישראל. לכבוד שליחיה של אהבת ישראל בכל מקום ובכל שעה ובלי גבולות, המקיימים במסירות נפש את מצוות ואהבת לרעך כמוך. לכבוד ילדיי הקדושים הרב גבי ורבקי הולצברג, השם ימקום דמם, שליחי חב"ד, שליחי הרבי שנצחו במומבאי, לכבוד נחישותנו להמשיך את שגרת חיינו וטיפוח דור העתיד שלנו מתוך ערבות הדדית מלאה, לגבור על הטרור ועל השנאה ולהדביר אותם. לכבוד האמונה כי נצח ישראל לא ישקר, והרבי משיח צדקנו בו יבוא, ושעת גאולתנו קרובה במהרה בימינו אמן, ולתפארת מדינת ארץ ישראל.